הנושא הוא הקשר, הייתי אומר, בין המושג מקומיות והמושג מזרח, כפי שהם משתקפים בתוך, באומנות הישראלית החזותית. מטבע הדברים, השעה וחצי שיש לי, אני ארוץ, אני אהיה קצת דמגוגי, אני מבקש סליחה מראש, וקחו את זה, קחו את זה בחשבון. אני רוצה להתחיל דווקא, לפני ההקדמה, אני רוצה להתחיל באיזושהי צלילה לתוך עולם הזיכרונות הפרטיים שלי. והזיכרון הזה הוא כזה, אני ילד, בית הספר היסודי, דרום תל אביב, כיתה ג' ד' ה' ו' ז' ח', כל הכיתות האלה. כמעט כל יום אחרי הלימודים, החברים והחברות הולכים ליד בית הספר, מאחורי איזה קיוסק עלוב קטן, היה אתר שהיו בו אבנים, גלי אבנים, חורבות, עץ תאנה, צברים בוודאי. אחרי הרבה מאוד שנים אני הבנתי שזה היה כנראה איזושהי בריכה או מאגר מים ומבנה בפרדס פלסטיני שנעזב, ננטש ב-1948. אנחנו קראנו למקום הזה המקום. זאת אומרת, בכל פעם היינו אומרים, נגברו הלימודים, היה הצלצול האחרון, אנחנו הולכים למקום. ומבחינתי, בכל פעם שאני שומע את המילה מקום ומקומיות, אני נזכר בתחושה הזאת, בגעגועים חזקים מאוד אל הרגעים האלה שבילינו כולם שם. ושם קרה הכל, האהבות הראשונות, האכזבות הראשונות, חשבנו כולנו שאנחנו פיראטים ושאנחנו גיבורים נפלאים. אני חושב שבאיזשהו חוש אישי הבנו שהיו במקום הזה חיים לפני החיים שלנו. ויכול להיות שזה הדבר שנתן איזושהי פטי, נתן איזשהו עומק, נתן תחושה מאוד מיוחדת נוספת לקישור שלנו, להתקשרות שלנו, להתחברות שלנו אל המקום הזה. מאז אני חושב שזה מבחינתי המקום הזה, הסוג השרידים האלה של עבר, ללא האנשים שחיו שם לפני כן, הוא בשבילי מסמן מקומיות מובהק. זאת אומרת, כשאני חושב על המושג מקומיות, אני חושב על הדבר הזה. התחושה הזאת של הגעגועים מציפה אותי בכל פעם שאני רואה בפאתי רחובות קטנים או גדולים אפילו בתל אביב, צברים, שרידים של גדר ישנה, דברים שהיו בעבר כפרים ומקומות יישוב שהתכנסו בעצם בעיר הגדולה, בעיר הלבנה. זה יכול להיות השרידים של ג'מוסין, של הכפר ג'מוסין בסוף רחוב פינקס, זה יכול להיות סומל ברחוב ארלוזרוף בתל אביב. כל הדברים האלה הם בעצם חוויית המקומיות החריפה ביותר שלי, ואלה בעצם רוחות רפאים של המזרח, ככה אני קורא לזה. זאת אומרת, מה שאומר דבר, כל הדברים האלה אומרים דבר אחד, תחושת המקומיות, ואני כל הזמן אדגיש את המושג תחושת המקומיות, כי אני לא יודע מה זה מקומיות, אני לא יודע בדיוק מה זה מקום, אני יודע מה זו תחושת מקומיות. וחלק גדול מהטקסטים שמדברים על מקומיות, גם בשיח הבינלאומי, מדברים על ה-sense of place, זאת אומרת, התחושה הזאת של מקום, ובלי ההגדרה של מה זאת בסופו של דבר מקומיות. והתחושה שלי היא שהחורבות האלה היו מבחינתנו, מבחינתי האישית, אני יכול לומר את זה על עצמי, מין צינור, מין מנהרה כזאת שדרכה זורמת התודעה שלי לעבר קרוב, לא ארכיאולוגי, ומקבלת איזשהו נפח של זמן ומתמלא בתחושה של אותנטיות. העולם שלי מפסיק להיות העולם השטוח, החד-ממדי הזה של 100 שנות מודרניות בתל אביב. והעבר הזה, אין מה לעשות, הוא צבוע בצבעי המזרח, הוא מכאן. עכשיו, אנחנו מדברים בעצם מנקודת המבט הזאת על קליפות של מקומיות שאנחנו ממלאים אותן כמו חילזון שממלא במידה מסוימת את הקונכייה. מקום בלי מקומיים. זה הרעיון. ובמידה מסוימת, המקומיים, במחאות, מפריעים לתחושת המקומיות. ואני רוצה עכשיו להתחיל לדבר על הנושא שלי, והוא באמת האומנות הישראלית, במאה השנים האחרונות,
הקשר שלה עם המזרח, ואיך בכל פעם הקישור עם המזרח מתחבר לשאלה הזאת של מקום ומקומיות, ואני מקווה שהדברים יהיו יותר ברורים כשאנחנו נתקדם עם זה. אני לא אדבר על המקום היהודי, אני לא מדבר על המקום המזרחי, מהכיוון היהודי או התיאולוגי, אלא על קברים קדושים, אני לא אדבר על המקום והמקומיות מנקודת המבט הפלסטינית, רק בגלל שאני יודע שאנשים אחרים, חברים טובים שלי, ידברו איתכם על הדברים האלה, ולכן אני לא רוצה לתפוס את מקומה. ואני רוצה להתחיל עם זה. לא עם זה, אלא עם זה. אני חושב שכולכם מכירים את זה. את השיר עצמו בוודאי. הכתב היד הזה עצמו זה כתב יד של נפתלי ארץ אימברג, זה השיר תקוותנו שחובר ב-1877 והפך כמובן יותר מאוחר להמנון הלאומי הישראלי. שתי התנועות בעצם שהשיר הזה מבטא וחשובות לי לניסוח של המשך הדברים, הם קודם כל התנועה הזאת אל המזרח, לפעתי מזרח, קדימה. המילה קדימה היא מילה מופתית, היא מילה חשובה, היא מילה נאצלת, היא מילה נהדרת, שהיא כוללת כל כך הרבה דברים, לפחות שלוש תנועות מרכזיות. אחת, קדימה אל העתיד, וכשאני מדבר על ההקשר הציוני, כמובן שזה תנועה מכוננת. תנועה אל העבר, קדום, אנחנו חוזרים אחורה, למשמעות. וקדם זה מזרח. קדם זה מזרח, זאת אומרת שלושת הדברים האלה, החיבור של מזרח, עתיד ועבר, עבר בוודאי ישנה כאן החזרה לאחור, לשוב לארץ אבותינו, לעיר בה דוד חנה, זאת אומרת החזרה לאחור, אלה בעצם שלושת היצרים, שלושת התנועות המכוננות של הציונות. עכשיו פה אנחנו גם רואים שיש כאן את כל התופעות שבסופו של דבר מכוננות את המושג לאום, מפני שיש כאן דיבור על שפה, פתאום יש כאן שיר שנכתב, יצירה שנכתבת בעברית. אני מנסה לדבר, להיזכר בתזה המפורסמת של בנדיקט אנדרסון, שכתב את הספר החשוב, קהילות מדומיינות, ומדבר על איך בעצם לאומים או אומות מומצאות, בייחוד במאה ה-19, בערך בתקופה הזאת, ובאמת שלושת המרכיבים של לאום שנוצר, כפי שהוא קורא לזה, כקהילה מדומיינת, הם שפה שממציאים אותה בעצם מחדש, שמחדשים אותה, וזה קרה בכל מיני מקומות באירופה, ובוודאי בתוך ההוויה של התנועה הציונית המודרנית, ההמצאה של היסטוריה, זאת אומרת הסיפור, הקשר עם התנ״ך, והסיפור של ההיסטוריה היהודית שהציונות בעצם מנסחת אותו איכשהו מחדש, מולידה אותו מחדש, וכמובן הטריטוריה, שלושת המרכיבים האלה הם המרכיבים של הלאומיות החדשה. והשיר הזה הוא זה, וחלק גדול מהדברים, מהציורים, מהיצירות שאני אראה לכם, עוסקות למעשה בשלושת המרכיבים האלה. מישהו מכיר את זה או זוכר את זה? זה יצירה שמוצגת עכשיו במוזיאון ישראל, בצוגת הקבע של מוזיאון ישראל. היא שייכת לאוסף של מוזיאון ישראל. הייתי אומר שזאת יצירת האומנות הישראלית הראשונה, נקרא לזה כך. זה ציור של אפרים משה ליליאן, אולי גדול האומנים הציונים של ראשית המאה, האיש שכל כך בצורה מרתקת ומוצלחת, שיווק את הציונות בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, ידידו הטוב של הרצל, שיחד עם בורי שץ עלה ב-1906 לארץ, עם הציור הזה, שהוא התחיל לצייר אותו בברלין, והקים יחד עם בורי שץ את בצלאל, את האקדמיה בצלאל בירושלים. עכשיו, הציור הזה, שלצערי הוא קצת מואר יותר מדי, אבל אתם יכולים לנחש יותר את הפרטים שלו, אם נסגור את האור, הרבה מכם לא יוכלו לכתוב. לא, כנראה שאי אפשר. אפשר? לא, כנראה. לא, בוא ננסה לעבוד כך. זה ציור גדול, ממש גדול. אם אני לא טועה, זה 3.5 מטר. והרעיון של הציור הזה הוא מתווה
לשטיח שהיה אמור יותר מאוחר להתאבות על ידי תלמידי בצלאל בירושלים, זה מעולם לא קרה, ולהינתן כמתנה לדוד וולפסון, שהיה בעצם יורשו של הרצל בראש התנועה הציונית. אם הרצל היה מלך היהודים, תחשבו על מין אימפריה יהודית מומצאת ומדומיינת, וולפסון עכשיו, וולפסון שיקבל את השטיח הזה לציון 25 שנה לנישואיו, הוא במידה רבה מאוד מבחינה הציונית מלך היהודים. שטיח למלך היהודים, נקרא לזה כך. אין פה, כשאני חושב על המושג מקומיות, אין פה גמלים, אין פה כפיות, אין פה קיבוצים, אין פה שום דבר מהמרכיבים של המקומיות. יש כאן סצנה מרכזית שהיא מין סצנה אוטופית כזאת, זאת חתונה כמו שאתם רואים. יש כאן העמדה של חופה. מתחתנים דמות כזאת שנראית כמו איזשהו מלך אשורי. הוא גם עומד בפוזיציה של פסל אשורי, זאת אומרת שהחזה שלו נראה מקדימה והראש והרגליים בפרופיל, למרות שהציור הוא אקדמי מאוד והוא לא נראה כמו תבלית אשורי, אבל בוודאי שיש כאן רמז לאופן העיצוב הבבלי האשורי המסופוטמי של דמויות אדם. יש את האישה או הנסיכה או הקלה שתווי פניה מזרחיים במובן הזה שהשיער שלה שחור, האור לבן, השיער שחור, היא נראית מין, איך לקרוא לזה, אני חושב שאנשים שהיו רואים את הדברים האלה ביידיש, היו אומרים, השיינה אידנה, זאת אומרת, היא אישה יהודיה יפה, נקרא לזה כך. וכמובן שהציור הזה, או היצירה הזאת, מבוססת על ניגודים, מפני שמצד אחד יש את ההווה הנורא, הגלות מצד ימין, החוכים, הקוצים, חוסר האפשרות של אנשים המבוגרים האלה לזוז. הבחור הזה בוודאי, וזה לא סתם דומה מאוד להרצל, הרצל נפטר רק שנתיים לפני כן, זאת אומרת, העם היהודי, או לפחות התנועה הציונית, מאוד... רגע, ואם נסגור את האורות ואתם לא תוכלו לכתוב? כן? השאלה היא, אני חושב, הבעיה היא הצילום. הבעיה היא הצילום. טוב, זה... עכשיו זה בסדר מבחינת צילום? העניין הזה של המזרח הקדום, שהציור הזה או היצירה הזאת מתייחסת אליה באופן ברור, מאוד חשוב בקונטקסט של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. הציור הזה, המתווה הזה נעשה, כמו שאמרתי קודם, בשנת 1905. תחשבו על זה, אני כבר אומר את זה, וכדי שלקרה שאני אשכח, 1905 זו שנה של פוגרומים איומים באוקראינה. הוא יושב אומנם בברלין, אבל הוא מקבל מכתבים, הוא מקבל דרישות שלו מהמשפחה. הוא כל יום, הוא כותב מכתבים למי שתהיה אשתו, לארוסתו, והוא בהיסטריה ממה שקורה באוקראינה. אני חושב ש-800 יהודים נהרגו אז במהלך שנת 1905. ליליאן עצמו, כן. זאת אומרת, הוא מצייר את הציור הזה תוך כדי כאב נורא שהוא חש למשמע החדשות שמגיעות מאוקראינה. וכמובן שציור מהסוג הזה שמראה איזו אפותיאוזה מזרחית, משהו מלכותי מאוד, מין מלך בבלי כזה עם מלכתו, הניגוד הזה בין הפרחים, בין הפריחה, בין החתונה, בין האהבה, בין החיים החדשים שנולדים כאן מתחת לחופה, לבין העליבות של הזוג המבוגר מצד ימין, זה היהודי הגלותי הטיפוסי ואשתו, הגלות כגלות של עם זקן, היהודים נתפסו אז כעם שמה שמאפיין אותו זאת הזקנה. והניגוד הזה הוא בעצם הבסיס לסוג כזה של ציור. עכשיו, הנושא המזרחי הקדום הוא מאוד משמעותי, כי בסוף המאה ה-19, וכאן אנחנו כבר נוגעים, נגיעה ראשונה בשאלה של המזרח, המזרח הקדום הוא מאוד סקסי באירופה.
כמעט בכל עיר גדולה יש אובליסק, יש ספינקס, מביאים ספינקסים ממצרים, הם מביאים בברלין בוודאי, מביאים את כל זכיות החמדה שנשדדו על ידי הגרמנים בסוף המאה ה-19, מביאים אותם לפרגמון בברלין, הוא נמצא שם, הוא רואה אותם, מוזיאון הפרגמון, זאת אומרת, העולם, יש גילוי, אירופה מגלה את המזרח הקדום. אירופה שמתחילה כבר להיות עייפה מיוון ורומי העתיקות, פתאום מגלה עתיקות של אימפריות אדירות, של תרבות פנטסטית שהתרחשה, שהתקיימה במזרח. היא מעריצה את התרבות הזאת, ובייחוד מדינות כמו גרמניה, למשל, מרגישות שהן, הנה, הן יכולות להזדהות ולהתחבר לסוג הזה של, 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 של עבר אימפריאלי עצום. זאת אומרת, גם בגרמניה, גם בצרפת, גם באנגליה, יש ספינקסים ואובליסקים לעשרות שמגיעות בסוף המאה ה-19. זאת אומרת, המזרח הקדום הוא ערך, הוא משהו חשוב. שולחנות וכיסאות מעוצבים בסגנון של שולחנות וכיסאות שנמצאו, שהתגלו בפירמידות. הגילוי הזה משגע את האירופאים, מקסים אותם, מטריף אותם, וכשליליאן מצייר או מפסל, או סליחה, הוא לא מפסל, הוא מצייר, נניח את, את השטיח שראינו קודם, הוא בעצם אומר, חבר'ה, אתם מעריצים את המזרח הקדום, אבל אנחנו משם. אנחנו היהודים בעצם מגיעים מהמקום הזה. אנחנו היינו פעם אימפריה בזמן שלמה המלך, ויכול להיות שהדמות הזאת, אני חושב שהיא קשורה לדימוי של שלמה המלך. והממלכה העברית של העבר, מתחברת כמובן גם מבחינה סגנונית, כמו שאתם רואים מצד ימין לפיסול האשורי, וזה בדיוק מה שהוא אומר. אנחנו משם, העם היהודי הוא עם שמי, עם מזרחי, כמו שאתם קוראים לנו ואתם צוחקים מאיתנו בגלל זה, אבל אנחנו בעצם משתייכים לעבר האימפריאלי הגדול, המכובד, הפנטסטי של של המזרח הקדום. אנחנו משם בעצם. המושג הזה של מזרח קדום כמקושר למונחים של כבוד, respectability, הוא מאוד משמעותי מהבחינה הזאת. תחשבו, בתוך תקופה שהיהודי באירופה הוא נתפס כעלוב, הוא נתפס כחלש, הוא נתפס כלא משמעותי, הוא נתפס כמזרחי מכוער, שבעצם צריך להעיף אותו מאירופה בגדול, לטטא אותו מאירופה, פתאום בא האמן הציוני הזה ומראה לחבריו הציונים שמשחזרים, שיוצרים מחדש איזושהי אומה מודרנית, בואו נהיה גאים בעבר הרחוק הזה שלנו, ובואו נראה למי שצוחק מאיתנו שהמזרח שלנו הוא נפלא ושאנחנו יפים, היינו יפים, היינו נדרים, היום יש פוגרומים, היום אנחנו סתם שמים מסכנים, אבל למעשה העבר שלנו הוא עבר מפואר ויפה ומלא עוצמה, וזה בעצם מה שהשטיח הזה מבקש להראות. זאת אומרת, בעצם זאת אגדת ילדים. אגדת ילדים. האחים גרים. יש נסיכה, העם היהודי, במשך 2000 שנה הייתה ישנה. שום דבר לא קרה לה, ואז מגיע הנסיך הגדול, הנסיך הציוני, אם זה הרצל או וולפסון, לא משנה, התנועה הציונית, הנסיך מנשק את הנשיקה, את הנסיכה, והיא מתעוררת לתחייה. העם הזה מתעורר שוב לתחייה. המבנה הזה, המבנה הרומנטי של אגדת ילדים על נסיכים ונסיכות, זה מה שעומד גם בבסיס המתווה מהסוג הזה. זאת אומרת, מזרח קדום, קרא לזה סתם מזרח בעניין הזה, בהקשר הזה, הוא המקום של הכבוד, המקום של העוצמה, המקום של הכוח, המקום של העתיד הנפלא שיקרה פעם, המקום של העבר הנפלא שהיה בעבר, היה פעם, ובעצם אין לו שום קשר עם המקום המזרחי של ארץ ישראל של שנת 1905. ליליאן אפילו לא היה שם, הוא לא יודע איך זה נראה, לא מעניינים אותו בכלל צילומים של המקום, הוא לא אכפת לו מגמלים ולא אכפת לו מעיזים ולא אכפת לו מכבשים. מה שחשוב לו זה בעצם האידיאולוגיה או האידאה של העבר המזרחי הקדום כמסמן, נקרא לזה, מכובדות ועוצמה. עכשיו, ליליאן, או שני הנסיך והנסיכה האלה,
כמו בסיפורי האגדות, הם התחתנו כאן ונולדו להם הרבה ילדים. אני לא חושב שהם חיים איתנו עד היום הזה, אולי, אבל הילדים, הם, הייתי אומר, הילדים של הזוג הזה, או הילדים של ליליאן, הם המורים והתלמידים של בצלאל, האקדמיה בירושלים, שהוא ייסד יחד עם בורי שץ. וכאן יש לנו דוגמה של יצירה של אחד מהמורים של בצלאל החשובים, זאב רבן, אנחנו נראה כמה מהן בהקשר הזה של המקומיות. וזאת כזה, זאת אומרת, אנחנו מדברים על קפיטליזם. זה המזרח הופך להיות כאן למותג. מה יהיה? סליחה. אופ. כרזת תיירות. זאב רבן. בואו לפלסטינה. היא מופנית ליהודים וללא יהודים, היא כתובה באנגלית. יש כאן הקשר תנכי ברור מפני שהטקסט, החורף עבר והאביב הגיע, בעצם זה טקסט מקראי מוכר לכולנו, כל התור נשמע שוב בארצנו, וזה דימוי גן עדני לחלוטין של ארץ ישראל, מדומיינת לחלוטין. זה מזכיר יותר את יפן, אתם רואים בחרמון נראה כמו הר פוג'י בחיתוך עץ יפני. זאת אומרת, יש כאן איזושהי אקזוטיקה שבכוונה קצת משחקת עם הרעיון, לא של המזרח הקרוב, אבל של המזרח הרחוק. הדמויות הן דמויות כאילו מזרחיות, כאילו מבוססות על דמויות של ערבים ארץ ישראלים, אבל הרעיון הוא בעצם מין קונטקסט תנכי. זאת אומרת, בואו לארץ ישראל, הוא אומר, אומרת הכרזה הזאת, ובעצם תחיו מחדש את התנך. אתם תגיעו למקום שבו המקרא קרה בעצם. זאת סצנה טיפוסית של חלום. אין כאן שום עניין במקומיות, אין כאן שום מקום אמיתי, אין שום, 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 שום מקום אותנטי. זה מקום שהוא בעצם נחלם. זה מין ארקדיה תנכית, מזרחית, מדומיינת לחלוטין. וכאן צריך לזכור אולי נראה את הציור הבא, כדי לעשות את ההקשר. כן. המקום, כן, המקום, בוודאי, יש כאן מים, יש כאן את אנחנו נראה גם דוגמאות אחרות, אבל האווירה, החיבור לאידיליות הזאת של שני רועים, של רועה ורועה בשדה, כל הדברים האלה הם מדומיינים, הם מייצרים איזושהי אווירה גן עדנית, אידילית באופן קיצוני, באופן מוגזם. עכשיו הרעיון שמתקשר לזה גם, ואנחנו נראה אותו בהמשך, שצריך לזכור אותו, הוא שבעצם, אתם יודעים את זה בוודאי מההיסטוריה, הציונים הראשונים, האמיתיים באמת, היו הפרוטסטנטים, בייחוד הפרוטסטנטים של אנגליה במאה ה-19. אתם יודעים שהאנגלים חשבו שהם בכלל היורשים של עשרת השבטים האבודים בשלב מסוים. אבל הרעיון שארץ ישראל היא ההוכחה לאמיתותם של כתבי הקודש, של הברית החדשה ושל הברית הישנה, הוא רעיון נוצרי, פרוטסטנטי, חשוב ומהותי. אני לא חושב שיש הרבה יהודים שהגיעו במשך 2000 שנות הגלות לארץ ישראל, אבל היו הרבה מאוד אנגלים שהגיעו לארץ ישראל, שחקרו אותה, שתארו אותה, שטיילו בה, שצילמו אותה, שחלמו עליה, שחשבו שהנה זאת כאן, פתאום אנחנו רואים, אנחנו מגיעים לארץ ישראל ואנחנו יכולים לראות שבמקומות האלה טיילו אברהם ובוודאי ישו והשליחים והתלמידים, כאן הדברים האלה קרו, ואם נבוא ונלמד את המקום, ואם נחקור את המקום, ואם נצייר את המקום ונצלם אותו, אנחנו בסופו של דבר לא רק שנחיה מחדש את התנך ואת הברית החדשה, אלא אנחנו נוכיח שכל זה, כל מה שכתוב שם היה אמת. זאת אומרת, זה לא רמברנד שמצייר את התנך. זה אנשים שבאים לארץ ישראל כדי לצייר ולחקור את כל המקומות שבהם הברית החדשה והברית, סיפורי הברית החדשה והברית הישנה התקיימו. למשל,
למשל, רק דוגמה אחת מאלפים, מאלפי צילומים שצילמו בארץ, מאלפי מפות שסורטטו על סמך מחקרים. ציירים שמגיעים, ציירים נוצרים שמגיעים לארץ ישראל, מציירים אותה, ומציירים אותה בצורה ריאליסטית לגמרי, אבל אם תשימו לב לציור הזה, שצויר על ידי אומן בריטי-צרפתי בשם ג'יימס טיסו, אומן מרתק, מעניין, אבל ג'יימס טיסו מצייר כאן, תסתכלו על פניו, בוודאי שיירה בדווית, שיירה של, שלושה גברים לבושים היטב, נשואי פנים בראש השיירה, הנוף שנראה אולי כמו מדבר יהודה, מאוד אותנטי, מאוד כמעט צילומי, זה איור מתוך ספר תנ"ך בתמונות שג'יימס טיסו אייר וצייר כשהוא היה בארץ, הוא חי 5 שנים בארץ ישראל, בשלהי המאה ה-19, אבל אלה לא בדואים, מפני שבספר הברית החדשה שהוא מאייר עם ציור כזה, מתחת לציור הזה כתוב שלושת המאגים, שלושת המלכים שעקבו אחרי הכוכב והגיעו לבית לחם וביקרו את ישו בימים שאחרי היוולדו. סיפור מוכר מאוד מתוך הברית החדשה. זאת אומרת שאנחנו עומדים כאן בסצנה שהיא מדומיינת לגמרי, אבל מבוססת על האמת הצילומית של הארץ, של ארץ הקודש. קוראים לזה במונחים של, תולדות האומנות, או ההיסטוריה של המקום, ההיסטוריה של החוויה הזאת, הגיאוגרפיה הקדושה. או ארץ טקסט, יש ספר יפה מאוד שאני ממליץ למי שרוצה, מתעניין בעניין הזה, יש ספר של היסטוריון ישראלי צעיר, יועד אליעז, נקרא ארץ טקסט, השורשים הנוצריים של הציונות. ספר מאוד משכנע, בכיוון הזה בעצם. זאת אומרת, יש פתאום אנשים שמתארים באופן עמוק, סוחף, ריאליסטי את הארץ, כשהכוונה שלהם היא שהתיאורים האלה בעצם התחברו מיד לסצנת של התנ"ך ושל הברית החדשה. והם אומרים, אם זה כך, אם המקומות האלה כל כך משכנעים אותנו, אם הכפרים האלה שאנחנו חוקרים, ואנחנו באמת מגלים שכפרים ערבים או פלסטינים מסוימים היו בעצם כפרים שהוזכרו בברית החדשה או בתנ"ך. זאת אומרת שיש כאן קישור ברור מאוד עם המזרח של ההווה, עם המזרח של העבר. מכיוון שהתחושה היא במאה ה-19, התפיסה היא שבעצם במזרח שום דבר לא קורה. המזרח הוא מקום שלא קורים בו דברים, לא מתרחשים בו דברים, הוא לא משתנה, אז זה נהדר, מפני שאם אנחנו רואים בחור ובחורה בירושלים העתיקה, אנחנו יודעים שכך נראו התלמידים של ישו 2,000 שנה לפני כן. זאת אומרת, זה מצוין מהבחינה של מבחינת המתעדים האלה. זה 1890, אבל צוירו דברים כאלה גם לפני כן. אבל תחשבו שזה חלק ממאות של צילומים שמצולמים במקום, ממפות שמסורטטות, מעולם שלם של מחקר שיהודים בכלל לא עשו, שעשו חוקרים ואומנים אנגלים במהלך המאה ה-19, מתוך התפיסה הזאת של ארץ טקסט. זאת אומרת, ארץ שהיא מחוברת מיד, באופן מיידי, לטקסטים הקדושים. עכשיו, אותו רבן שראינו קודם את הכרזה שלו, עושה דבר דומה מאוד, הוא מצייר מקום, הוא מצייר את חיפה. זו גלויה קטנה שבעצם הוא עושה עשרות כאלה על סמך מקומות שונים בארץ ישראל. ואתם רואים? חיפה, כן, חיפה, שאנחנו מכירים, שהיינו יכולים לראות כמוה כזאת בשנות ה-20 כשהוא צייר אותה. הוא כותב חיפה בעברית. יש שתי דמויות מזרחיות, או אתם רוצים ערבים, פחות או יותר, שמצוירים שם, ובדיוק כמו אצל ווסטון. האם אלה ערבים? זה אליהו הנביא. אליהו הנביא מצד ימין, אלישע מצד שמאל, מלווה במבטו את אליהו שעולה בסערה השמיימה במרכבתו. זאת אומרת, יוסף רבן ואומני בצלאל מצפצפים בעצם על המקום, על המקום האותנטי. הערבים בעצם של ארץ ישראל שישמשו כמודל לציורים האלה, הם לא רואים אותם בכלל.
הם שקופים לחלוטין. הם קולב שעליו תולים את הבגדים של אברהם אבינו, בדיוק כמו שעשו הציירים הנוצרים, של במקרה הזה של אליהו, של ישו אצל הציירים הנוצרים. זאת אומרת, זה סיבה וזה תירוץ להתחבר בעצם לתנ"ך. במקרה של רבן, לא כל כך מסיבות דתיות, אלא מסיבות לאומיות. התנ"ך מבחינת הציונות בראשיתה הוא ספר ההיסטוריה של העם היהודי בעצם. ואנחנו רואים את זה טוב יותר טוב, זה נקפוץ מעבר לזה, כי למרות שזה מעניין. לא, תדמי מה, נעצור, בכל זאת נאמר על זה מילה אחת או שתיים. הרעיון של אותו זאב רבן ואותם מורי בצלאל הוא גם למכור את הרעיון הציוני, גם לשווק את הרעיון הציוני, אבל גם לשווק מותגים, לשווק דברים אמיתיים, זאת אומרת, למכור סיגריות. בבית הספר בצלאל עשו כרזות לכל מיני מוצרים, אם זה מצות ואם זה, בוודאי סיגריות. הם מאוד אהבו לעשות כרזות לסיגריות, ולסיגריות שאמרו לי שהן היו משובחות מטבק מזרחי בשנות ה-20, סיגריות רות. עכשיו, כמובן שהרעיון המרכזי הוא כאן שמכירה מוצלחת באמצעות מותג דרך סימנים של מקום מובהק. זאת אומרת, זה המקום הזה שבו התרחש התנ"ך, האישה היא אישה שנראית מזרחית, אבל זאת כמובן רות המואביה. זאת אומרת, רעיון המכירה כאן, או השיווק באמצעות המזרח, או המקומיות המזרחית, דומה מאוד לסיגריות קמל. גם כאן יש באמצעות הסמליל או הסמל או הדימוי המזרחי הטיפוסי של הגמל, ואנחנו נדבר הרבה על גמלים עכשיו, מוכרים סיגריות מפני שזאת ההוכחה שהטבק שהאנשים האלה מעשנים כשהם פותחים את הסיגריות הוא באמת טבק שבא מהמזרח, וטבק שבא מהמזרח הוא טבק מצוין. רק שאצל רבן יש כמובן תוספת, והתוספת הזאת היא התוספת התנ"כית. אבל מה שיותר מעניין אותי לבדוק ביצירה של רבן, אתם יודעים מה, בואו לפני שאנחנו ממשיכים, נראה עוד אומן אחד, אנחנו נחזור תכף לרבן, אבל אבלפן. ארבעת האימהות, וחלק מכם בוודאי מכיר, אני חושב שהראיתי את זה בהזדמנות אחרת. הנשים האלה שנראות נשים מזרחיות, נשים ערביות לחלוטין, או קורדיות, נשים שאבלפן הביא אותם מהמקום. זאת אומרת, הוא לקח אותם מירושלים, הוא לקח אותם מכל מיני מקומות, הוא צייר אותם מקרוב, אבל הם לא הנשים, לא הנשים שהוא צייר מעניינות אותו. אלא העובדה שבאמת הם מין צינור, או מנהרת זמן, או תעלה שמובילה את התודעה של מי שמסתכל בה, אל העבר התנ"כי. זאת אומרת, הוא אומר, הנה, כאן רואים את שרה המבוגרת, לאה לידה, רחל הצעירה, רבקה, רחל הצעירה והיפה, ולאה שרואים שיש לה איזושהי בעיה בעיניים, מפני שלאה הייתה, עיניה היו רכות. זאת אומרת, הוא ריאליסט לחלוטין. אבל שוב, המזרח בעצם לא מעניין אותו. וזאת שאלה שהיא מעניינת מבחינת השאלה שעומדת לפניי היום, כשאני מדבר איתכם על מקומיות. המקום הוא בעצם הדבר האחרון שמעניין את אבלפן, המקום המזרחי. המקום המזרחי הוא רק תירוץ להתחבר למקום הישן. למקום של התנ"ך. ולכן, הצילום הכל כך מאפיין הזה של אבלפן ואשתו, בדיוק בשנים שהוא צייר את הציורים שלו. הוא כל כך, תראו מה זה, זה כל כך זה בסופו של דבר. זה האיש הזה שכל הזמן מצייר אנשי מזרח. שכל הציורים שלו במשך שנים, במשך 40 שנה, 50 שנות יצירה, הם כל הזמן רק ערבים וערבים וערבים ואנשי מזרח. הוא אף פעם לא מצייר אפילו ערבי אחד, מפני שברגע שאנחנו רואים ערבי או ערבייה בציור שלו, זה לאה או שרה או אברהם או דמויות אחרות. אתם מבינים את ההבדל שקורה כאן. ואז כשאנחנו רואים אותו כאן, על הר הטרשים הזה ליד ירושלים, עם אשתו שיושבת על הגמל, כמו כאילו שהייתה יושבת בבית קפה בווינה.
והוא עצמו לבוש במעיל נהדר ועם הכובע של, ונראה הקונטרסט מול נוהג הגמל הערבי הוא כל כך ברור. זו תמונה מכוננת מבחינתי, כי דרכה אפשר להבין את כל העניין הזה שמורה בצלאל בעצם, שהם נמצאים במקום, חיים במקום, אבל מציירים בעצם את התנ"ך. הם, המזרח האמיתי, המזרח האותנטי, המקום האותנטי, הוא בעצם שקוף לחלוטין, דרכו הם מסתכלים אל התנ"ך. ושוב, התנ"ך כטקסט ציוני בעצם. אבל פן לא היה אדם דתי. עכשיו, בתוך העניין הזה, בתוך ההוויה הזאת של המזרח כתנ"ך, אבל לא כמקום, אנחנו יכולים לקרוא אולי אחרת את המשפט המאוד מפורסם של בנימין זאב הרצל, שהרבה משתמשים בה, הרבה ציטטו אותו, ממדינת היהודים. זאת אומרת, העם היהודי ניצל, ינצל מגורלו, ינצל מהאנטישמיות, ינצל מהמצב שלו הנורא באירופה. הוא יבוא לארץ ישראל, אפילו לאוגנדה, לא היה אכפת להרצל, אבל נניח שהוא יבוא לארץ ישראל, ושם הוא ימשיך להיות גרמני. הגברים ימשיכו להסתובב בלבושים בכסיות לבנות ועם צילינדרים ואנשים בשמלות קרינולינה בירושלים או בחיפה, מפני שהמזרח הוא רע. הם לא באים למזרח, תראו מה הוא אומר על המזרח. בשביל אירופה אנחנו נהיה שם חטיבה של הדייק כלפי אסיה. דייק זה אותו מכשיר שמנתץ חומות כשכובשים ערים בעבר. זאת אומרת, אסיה היא רעה, אנחנו כלי המלחמה של המערב נגד אסיה. נשמש, תראו מה זה, נשמש משמר החלוץ של התרבות נגד הברבריות. יכול להיות שאנשים היו חותמים על זה היום. מי היה הברברים? מי? מי, מי? הברברים המזרח. הברברים המזרח, זאת אומרת, מדינת היהודים היא ה... הרצל נורא אהב מערבונים, הוא אהב ווסטרנים. הוא אהב, לא היו אז סרטי מערבונים, אבל הוא אהב את המופעים של בפלו ביל באירופה. הוא היה הולך לכל אחד מהמופעים האלה ממש באהבה. ומבחינתו, תחשבו על זה, תחשבו על מערבון, תחשבו על המושג הזה של המבצר הזה בטקסס או באריזונה, על גבול הארץ המיושבת, מעבר לזה זה אינדיאני. זאת אומרת, אנחנו שם, אנחנו, הוא אומר לגויים, נקרא לזה ככה, בשבילכם, אנחנו יושבים, שוכבים על הגדר בשבילכם. אנחנו מגינים עליכם בפני הפלישה של הברברים. שם, כן, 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 שם זה חוסר התרבות. יש טקסט אחר של מקס נורדאו, לא רציתי יותר מדי להביא טקסטים, כי אנחנו צריכים לרוץ הלאה. מקס נורדאו אומר בדיוק, הברבריות, המזרח הוא ברברי. אסיה היא ברברית, היא מקום חסר תרבות, התרבות יכולה להיות רק תרבות מערבית. וזאת מחשבה... בסדר, כן, גם הרצל, גם ליליאן, כולם אהבו את ה... פה אנחנו מדברים על הברבריות, התייוונות זה תרבות. הברבריות זה המזרח ש... בוודאי, נכון, הוא דיבר על ההתנוונות, כן, בוודאי, הוא דיבר על ההתנוונות של העם היהודי, ההתנוונות של הגבר היהודי, הצורך לעשות יהדות של שרירים, בוודאי, אבל למה צריך יהדות של שרירים כדי להתגונן בפני הברברים? בין השאר. עכשיו, אם נחזור לשנייה בתוך ההקשר הזה, ואנחנו, את מובילה אותי בדיוק לנקודה, עוד... יצירה אחרונה של רבן שאנחנו נראה, זה ספר שיר השירים, תנ"ך. מה זה שיר השירים? בשביל היהדות הדתית, הרי זה הקשר בין האהבה בין השכינה ובין העם. והוא הופך את זה למה שהוא, אם קוראים את הטקסט כלשונו, לטקסטים מאוד סקסואליים של אהבת בשרים, טקסטים נפלאים. אבל תראו, יש ספר שלם שנקרא שיר השירים, שרבן מאייר כל אחד מהדפים שלו, תמיד עם משפטים מתוך שיר השירים, וזה אפשר לקרוא לזה פורנו רך. זאת אומרת, זה גבר מזרחי, חשוב שהוא יהיה גבר מזרחי, כנראה שלמה המלך, כי שלמה המלך הוא הגיבור של שיר השירים, והוא... הוא
מחזיק את אהובתו הערומה, הוא לבוש, הוא מחזיק את אהובתו הערומה, תחשבו, זה תוך ספר תנ"ך, מחזיק את החזה שלה, ו... לאו דווקא, הוא לא יודע, גם לא, היא השולמית, לא משנה, אבל זה, הקונטקסט הוא מזרחי לחלוטין. לא חשוב. חשוב שהוא נראה כגבר מזרחי. המשמעות הזאת של הגבר המזרחי, האומניפוטנטי, החזק, שיכול להשיג אלפי נשים, כי זה מה שהיה גם על פי התנ"ך לשלמה. לא, לא, היא לא קשורה לרגליים, כולם אומרים את זה, אבל זה נראה כך. זה פשוט טעות הסתכלות, מפני שיש לה צמידים על הרגליים, ובמקרה הצמיד, ממשיך את הקו של המדרגה, היא לא קשורה ברגליים. אבל יש כאן, בתוך התיאורים של שיר השירים של זאב רבן, יש לפחות אחד שמתאר את השומרים שמכים את הבחורה הערומה, וזה גם כן סוג של סדו מזו מאוד ברור. זאת אומרת, רבן משתמש באופן מכוון מאוד בכל מיני... בסאבטקסט אמוציונלי, סקסואלי, נקרא לזה ככה. ושיר השירים זה על סקס, אין מה לעשות. אני ישנה וליבי ער, זאת אומרת, זה שם, והוא מבין את זה כך, ומתאר את זה כך, ומבחינת המקום, תשימו לב שהוא מצייר, פורט את הטקסט ל... תיאורים של מקום, זאת אומרת, אם כתוב שדייך כאופרים, הוא יצייר שני אופרים בשדה. ואז המרחב הארץ ישראלי, המקום, השדות, הטקסט, העצים, הופכים להיות בעצם למרחב סקסואלי. וזאת נקודה שאני תכף אבהיר אותה יותר ויותר, הארץ, המקום, כאתר של תשוקה מינית. עכשיו, תשימו לב שהמקום הזה, זאת אומרת, המזרח הזה שהוא מתאר, הגבר המזרחי והאישה הערומה, עם הקשר לשלמה המלך, עם הרמונותיו, זה גם בעצם, הוא תופס טרמפ, אם אפשר לומר, הוא מתלבש על פלטפורמה של מה שאנחנו קוראים אוריינטליזם מערבי, זאת אומרת מאות ואלפי ציורים במאה ה-19, שמתארים את עולם המזרח כעולם שמחובר למיניות. בצורה ברורה מאוד. האנשים במאה ה-19 באירופה חולמים על המזרח, הם פתאום פוגשים את המזרח, הם פתאום מגלים את המזרח דרך צילומים, דרך ציירים שמגיעים לשם, הרי לא הכירו את המזרח לפני המאה ה-19. פתאום המאה ה-19 מפרה, איך לומר את זה, מציף כל מיני חלומות ופנטזיות מיניות אצל הגברים האירופאים, שחיים בתוך עולם שהוא די חמור, די מאופק, די בורגני, ויקטוריאני באנגליה אם אתם רוצים, קתולי בצרפת, זאת אומרת, פתאום אפשר לפנטז על המזרח. אחת מהחוקרות הגדולות של האומנות האירופאית שמתארת את המזרח, אומרת שציורי המזרח במאה ה-19 היו מסכים שעליהם הקרינו בני המזרח את הפנטזיות המיניות שלהם. המערב, בוודאי, סליחה. נכון. ואז למשל ציור כזה של אחד הציירים הצרפתים החשובים, ז'אן ליאון ז'רום, לא חשוב השמו, מתאר שוק שפחות או שוק עבדים, כשבהם אחד משליחי ההרמון של סולטן מרוקו, בוחן בחורה צעירה בשביל לבדוק אם היא מתאימה להיות, לשמש בהרמון של המלך. ואז הוא בודק לה בשיניים כמו כאילו שאתה סוס. וזה הרי החלום הרטוב של הגברים באירופה באותה תקופה. אישה שאפשר לרכוש אותה, שאפשר לקנות אותה, שיכולה לשמש, יכולה להיות כלי. האישה המזרחית הופכת להיות לפנטזיה של... פנטזיה מינית ברורה מאוד, מובהקת מאוד. גם זה, בסדר. אוקיי, זה... בואי נגיד שזה אותו דבר בהקשר הזה. כן? כן, אבל תחשבו על זה שאנחנו, אם אנחנו חוזרים לארץ ישראל של שנות ה-20 ולזאב רבן, אנחנו שם. אנחנו באותו עולם. ולא רק זה, אלא שבעולם של זאב רבן, גם הארץ, גם המרחב, גם המקום, הופך דרך הקישור הזה של הטקסט לתמונות למקום שהוא מיני. והמקום המיני הזה הופך פתאום להיות קצת יותר מאוחר. לעיקר,
נקרא לזה לעיקר. ואני מדבר על שנות ה-20, ואתם בוודאי מכירים את הציור הזה, וראיתם את זה, בין אם הייתם בדיבור שלי לפני שנה, בין אם אצל מורים אחרים. וראיתם אותו אצל פיקאסו, נכון, נכון, בוודאי, יש קשר בין ציור כזה ובין, אני עד עכשיו לא מבין איפה גוטמן יכול היה לראות את אותו רישום שלא הוצג אף פעם של פיקאסו, אבל זה נושא למחקר. אני אשמח אם מישהו יוכיח לי, אבל כן, גם אני אמרתי את זה. עכשיו, הארץ הזאת, הארץ של גוטמן, זה כבר לא ליליאן וזה כבר לא רבן. זה כבר לא חלום תנכי, זה כבר לא טקסט כתוב. אין לזה שום קשר עם הדברים האלה, זאת אשכרה הארץ, אשכרה המקום, אשכרה המרחב הזה, והמרחב הזה הוא מרחב של מיניות. בהקשר של גוטמן, אני לוקח אותו כדוגמה, יש אומנים אחרים שעושים אחרת. אבל מה שקורה כאן, ודווקא גדעון אפרת עשה במחקר המעניין שלו על הציור הזה, או על הציורים של גוטמן, באמת גילה כל מיני סקיצות של גוטמן, ואחת הסקיצות, או סדרה של סקיצות ורישומים לציור הזה, מוכיחה שבעצם לפני שהם היו במצב הזה, הם עשו אהבה. יש את זה ברישומים, יש הוכחות. זאת אומרת, הסצנה הזאת מתארת גבר ואישה ערבים בשדה אחרי שהם עשו אהבה. והספיקו להתלבש. והנושא הזה, אגב, של גבר ואישה, או עיקרים בשדה שנמצאים באיזשהו מסע ומתן אירוטי, הוא ז'אנר מאוד ידוע בציור האירופאי. זאת אומרת, העניין הזה של העיקרים שעושים אהבה בשדה, הוא ז'אנר שגם השירה האירופאית, מזמן, אפילו בתקופת יוון העתיקה, האהבות הרואים בשדה. זאת אומרת, מצד אחד זה נושא לפינטוז, נושא נחמד לשירה ולציור, מצד שני יש כאן איזה סוג של התנסות, מפני שהם שם הרועים והעיקרים יכולים להתנהג כמו חיות בטבע. זה נחמד מצד אחד, וזה לא נחמד מצד שני. גם גוטמן, כשהוא מתאר את המזרח, יש לו שתי מילים שבהם הוא משתמש, והן מאוד מעניינות וחזקות, אני חושב, אפשר לדבר, לעשות סמינר שלהם סביב רק שתי המילים האלה בהקשר הזה. הוא אומר, המזרח הנאלח והנפלא. נאלח זה מלוכלך, מתונף, רע, איכסה, והנפלא. נפלא גם במובן שאחר, שונה, רחוק, נפלא. אבל שני הדברים האלה, גם זה, זה נאלח ונפלא, כי מצד אחד יש כאן את ההרמוניה של הגופות עם הנוף, יש כאן משהו שהוא יפה, משהו משוחרר, משהו חופשי, שלווה, הדמויות האלה שהיא שונות אחרי העבודה, המבט החלומי של האישה, עם עיני השקד אגב, שמזכירות את האומנות האשורית והבבלית והמצרית, והגבר הגס, הנוחר, זלל את האבטיח, והוא הסכין תקועה בתוך האבטיח בצורה שקצת, יש קונוטציות אלימות, הייתי אומר, אבל יש כאן גסות. נכון? זה המזרח הזה שהוא נפלא וכיף ולוואי עלינו, אבל הוא גם נמוך. מאוד נשי הנוף. עכשיו, תכף נראה, תכף נדבר על זה, מאוד חשוב, טוב שאמרת את זה, זה בדיוק ייקח אותנו להמשך. זאת אומרת, המזרח, הנוף המזרחי, הקונטקסט המזרחי, הוא פתאום הופך להיות לקונטקסט של מיניות מאוד מאוד מפורשת, מאוד מאוד גופנית, נקרא לזה כך. עכשיו, גוטמן, שהיה... טוב, אני גם הכרתי אותו אישית, אבל הוא היה... לפחות בתקופה שבה הוא צייר את הציורים האלה, איש צעיר מפוצץ מהורמונים. והנושאים האלה כמובן מבחינתו היו נורא חשובים, והוא מתאר את האישה המזרחית, אישה ערבייה, בתוך בריכה בפרדס. זאת אומרת, יש לו המון, יש לו סדרות שלמות של... שהייתי קורא להם סדרות של מבוססות על מציצנות. זאת אומרת, הוא מסתכל, הוא כאילו פותח את הסבך, פותח שם משהו בין השיחים, ומסתכל באישה שמשתכשכת כאן במים, מאחור, מצייר אותה מאחור, האישה שקשורה לטבע, האישה המזרחית שקשורה לטבע, גם כאן העין, העין השקד הזאת של המיאטורות הפרסיות, של הפיסול האשורי, של הציור המצרי, עין בפרופיל, עין מקדימה, היא טיפוסית, ויותר מזה,
בציורי הנוף שלו, ואני אראה לכם דוגמה שהפרשנות שלה מבחינתי, אולי כך תתפסו אותה, היא קיצונית, אבל יש המון דוגמאות שאולי היו משכנעות אתכם יותר, אבל אני הולך ככה להארדקור. נוף, ציור נוף מזרחי של גוטמן. יש משהו, תמשיכי, את התחלת, תמשיכי. כל התמונות האלה תמונות אירוטיות, מיניות מאוד, פוגעניות מאוד, לדעתי, כן. הנושא הנשי, והנשים הן כולן ערומות, הן כולן ערוכות, הן פרוסות על הקרקע, הן נתונות להתמסרות, הן נכון, מתמסרות. נכון, נכון, והן מזרחיות, כי זה האופייני לאישה המזרחית. כן, כן, תשמחי עליי. כן. כן? והגברים הם לבושים, הם אונטנטיים, הם חזקים, והם הלוקחים בכוח, כי אנשים הם קנות, וזה מאוד... וגם, ואם את מסתכלת בציור כזה, האם בציור כזה את חושבת שכל מה שאמרת מופיע גם כן, למרות שלא רואים, כמעט שלא רואים גברים ואנשים? שבאיזה זווית אתה מסתכל עליו ומה עובר לך בראש? נכון, בוא, יפה מאוד, את צודקת, את צודקת, גם בוא נגדיל ראש כחול. ונסתכל על הציור הזה. מה זה משנה, ורוד? כן, הבנתי, הבנתי, שמעתי אותה. אבל, תסתכלו על הציור הזה, תסתכלו על ה... לא יודע, על הצמחייה, על הטקסטורה הפרוותית הזאת של הצמחייה. תסתכלו, בדיוק כמו שאמרת, על הגבעות, ההרים המאוד מעוגלות, מאוד מקומרות, כשרואים אותם שם באופק. מי שרוצה יכול להתייחס אפילו לעץ הזית הגדול, החזק, עם הגזע המאוד... מובהק. ואני אומר את זה על סמך ציור כזה, אבל הוא לא יחיד. יש המון ציורים שמתארים כולם נופים שהם, נופים, נקרא לזה נופים נשיים, נקרא לזה ככה. אבל את אמרת, ועם חלקת האדמה באמצע הסבך הזה, שהיא בצבע החום, חום אוקרה, חום כתום כזה. עכשיו, אני אראה לכם השוואה שאני חושב עליה, לא, בוודאי שגוטמן לא חשב עליה, אבל אני חושב עליה, אולי בגלל הראש הכחול שלי, אבל אני יודע שסטטיסטית, כשאני מראה אותה לאנשים, חלק מסכים איתי וחלק לא. אבל אני חושב שזה זה. מצד שמאל זה ציור נורא מפורסם, זה נקרא מקור החיים או תחילת העולם, או תלוי איך מתרגמים את זה, של גוסטב קורבה. גוסטב קורבה, אחד מגדולי האומנים הצרפתים, הוא צייר את זה אגב לבקשתו, זה אחד משלושה ציורים דומים שהוא צייר לבקשתו בהזמנתו של איש, של כמעט סולטן, של איש עשיר מאוד בטורקיה. אבל המבט הזה, אני חושב שזה המבט הזה, זאת אומרת, הנוף כאן הוא נוף שהופך להיות, הייתי אומר, אם להיות דמגוגי, הייתי אומר שמבחינתו של גוטמן, ואומנים אחרים באותה תקופה, פלדי הייתי אומר, ואולי רובין, סליחה? בזם אחר כך. בזם זה כבר סיפור אחר, בזם, אליהו גת הרבה מאוד, אורי רייזמן יותר, אבל בזם ואורי רייזמן לא היה הנושא המזרחי. אצל גוטמן הנוף הוא אישה מזרחית, שמוצעת. למבט ולמעשה של הגבר. בואו, זה בדיוק זה. עכשיו, יש ספר שאני מאוד אוהב, שאני ממליץ לכם לקרוא, של היסטוריון ישראלי צעיר בשם בועז נוימן. הספר הזה נקרא תשוקת החלוצים. והוא מדבר בדיוק על העניין הזה, והוא אומר, הוא מביא המון ציטטות של חלוצים, מכתבים של חלוצים משנות ה-20 וה-30, לראות שנות ה-20. וזה מכתבים סוערים מאוד מבחינה מינית. מכתבים שמלאים בתיאורים של אהבה, של מיניות. אבל מושא האהבה הוא לא אישה. החלוצים התביישו מנשים, אלא הארץ, האדמה. זאת אומרת, החלום שלהם זה בדיוק זה, זה לשכב עם אהבה. דוגמה אחת, בועז נוימן בעצמו כותב, אני מצטט מתוך הספר שלו, האדמה היא תמיד נקבה מבחינת ההתייחסויות של החלוצים. בתולה, אהובה, החלוצים כגברים מבקשים לבטק את הבתולים שלה. כאהובה מבקשים החלוצים מאהביה לגרום לה להתאהב בהם ואף להינשא להם. זאת אומרת, זה מבוסס על המוני ציטטות. גם עם האדמה היא כמובן אישה. בציטטה
הייתה של אליעזר יפה מתוך אותו ספר, בראותי איש עובד אדמה בשדהו, וצפה לנגד עיניי דמות יונק מלפפת שד אמו הישנה, ומתאמץ להדביק את שפתו אל פתמתה. זאת אומרת, האהבה הזאת, התפיסה הזאת של הארץ המזרחית, הארץ, ארץ ישראל, נקרא לזה ככה, עם אפיוניה המזרחים, עם עצי הזית, עם אנשי המזרח שמסתובבים בה, היא דרך להתקשרות אירוטית עם המקום ועם האדמה. עכשיו, בתקופה שבניגוד לתקופה של אומני בצלאל, יש כבר מסה שמתחילה להיות מסה קריטית של יהודים בארץ ישראל. זאת אומרת, יש בערך כמעט 100,000 יהודים, כשגוטמן מצייר את הציורים האלה שלו, יש יותר מ-500,000 ערבים, אבל יש פתאום, יש נוכחות יהודית משמעותית מאוד, והתנועה הזאת, התנועה הציונית, הופכת לתנועה שאומרת, אנחנו במעשה נמצאים כאן במקום. זה כבר לא חלום. זה כבר לא הציונות המדינית, וזה לא הציונות החולמת, וזה לא הציונות של ליליאן שמדמיינת לעצמה כל מיני דימויים של ארץ ישראל וטקסט, אנחנו כאן נמצאים במקום עצמו. זאת אומרת, יש שינוי, יש מהפך בתפיסה הציונית של, של, של המקום ושל האדמה, והיא באה לידי ביטוי במקרה הזה בציורים של גוטמן. ואגב, היו אנשים, אם הייתם שואלים את ברנר באותה תקופה, הוא היה אומר שזה לא כיוון נכון. עכשיו, אם נסתכל בציור של ראובן רובין מאותה תקופה, שהוא באמת מין מניפסט של מקומיות 1923, הוא מתאר את האוכלוסייה הארץ ישראלית ב-1923. את הזוג התימני, את החלוץ והחלוצה, ואת הערבים כמין ציור ענק שנמצא, שתלוי אגב גם כן בצוגת הקבע של מוזיאון ישראל. יש כאן באמת את התיאור של המהפך של דיברתם קודם, דיברנו על נורדאו והיהודי החלש שצריך להתעשת ולעבור, לעשות ספורט או לעבוד באדמה ולהפך לגבר שכולו שרירים. והנה הוא כאן, זאת אומרת, זה היהודי החדש מצד ימין. החלוץ החזק, השזוף, שהשמש מלטפת אותו, שהוא אחד, חלק מהטבע, שהוא מייצר בננות, והוא כאן. מה שמעניין אותי מבחינת המזרח, זה דווקא שתי הדמויות בשתי הכנפיים הצדדיות של הטריפטיקון הזה, כי אנחנו מדברים על טריפטיך בסופו של דבר. טריפטיך כמו ציורי קדושים בכנסייה, זאת הכוונה של ראובן רובין. אבל תראו את שני הערבים. מה אפשר לומר עליהם? הדמות מצד ימין והדמות מצד שמאל, בייחוד בהשוואה למה שקורה באמצע. הדמות מצד שמאל, זה נחמד, הוא מחלל, אבל קודם כל עם הכבשים והעיזים. הוא נמצא במישור החיים הנמוך יותר, המישור הזה שמחובר לטבע בצורה כזאת של הוא והחיות. הוא לא עושה משהו שהוא מפרה, שהוא פעולה של עבודה, של הפעלת העולם, אלא הוא מנגן, הוא שייך לרובד האסתטי. ויותר מזה, הדמות מצד ימין. תראו, יש חגיגה עצומה באמצע. זאת אומרת, חגיגה של ביקורים, הבאת ביקורים באיזה מין מקדש דמיוני בטבע, פנתאיסטי כזה. אנשים שעבדו, ויש כאלה שעבדו, המזרחים, המאגרים המזרחים, עבדו בלעשות ילדים, זה בסדר. המזרחים, המאגרים המערבים הם יותר, הם פוריים בצורה אחרת, הם עובדים, הם מחזקים. אבל הם עושים משהו, יש כאן דינמיקה של עשייה, דינמיקה של עבודה, בשעה שהדמות מצד ימין בכלל לא משחק את תפקיד, הוא ישן. המזרח ישן. המזרח לא דינמי. המזרח לא חלק מההפעלה של העולם. ובאותו הזמן, באותה תקופה, שנות ה-20, שנות ה-30, יש המון טקסטים של הוגים ציונים חשובים שאומרים, אוקיי, אז הגענו לארץ ישראל, ונהדר, ויופי, ואנחנו מהגרים ואנחנו חדשים, כי צריך לקחת בחשבון שיש כבר אנשים שהיו כאן לפנינו, אבל, וזאת הנקודה, הם לא ראויים להיות ילידים. אני יודע שאריאל הירשפלד דיבר בשבוע שעבר על המושג של הילידיות. אני חושב שמה שאומר בעצם ציור כזה, זה שגם מהגרים יכולים להיות ילידים אותנטיים, כמו הדמות הזאת, כמו הדמויות באמצע, והילידים האמיתיים, כאילו, הם בעצם לא מגיע להם להיות ילידים, כי הם לא עשו שום דבר. הם לא עשו שום דבר, איך אומרים? לא עשו שום דבר בשביל המדינה. לא הפעילו את העולם, לא הפעילו את הטבע. והתפיסה הזאת היא תפיסה משמעותית, היא מלווה את התפיסה היהודית הארץ ישראלית של המזרח.
זאת אומרת, יש לנו כאן משהו כפול. מצד אחד ההרצה, הרצה של הכוח, הרצה של המיניות. מצד שני, זלזול, התנשאות, חשיבה על כך שהמזרח הוא בעצם נכשל. ולא ראוי למה שבסופו של דבר המתיישבים היהודיים ראויים, רואים לו ויקבלו אותו. וכמובן שהתפיסה הזאת בסופו של דבר, הפיצוץ מגיע. הפיצוץ מגיע והוא מגיע כשמתפוצצות מה שנקרא המאורעות או אירועי תרפ"ט 1929, העימות הראשון המאוד חריף, מאוד מדמם. היו עימותים אחרים, אבל פתאום מתחילה מלחמת קהילות או מלחמת אזרחים בארץ ישראל בין יהודים ובין ערבים. ואותו גוטמן שתיאר את המזרח הנפלא הנהדר, מבקש להוציא חוברת מסוימת, חוברת מיוחדת של רישומים, של תיאורים שלו, של פרעות שעושים ערבים ביהודים. ותראו איך מתוארים הערבים, כן, עם הסכינים, המדממות, תוקעים, מאכלות, עופים ראשים, נורא והיום, כמעט עשרות. עשרות ציורים, 1929. ואני חושב שכל התפיסה הזאת של המקומיות, של המזרח כמקומיות, המזרח כפתרון, המזרח כארץ טקסט, המזרח כארץ תשוקה, עם הכפילות, עם הפיצול שאני כל הזמן מצביע עליו, זה לא רק זה, אלא גם יש תפיסה יותר שלילית של המזרח, אבל פתאום 1929 אני רואה את זה כשנה שהיא שנה של סוף מהבחינה הזאת. המאורעות האלה, ותחשבו על זה שמספר היהודים עולה וגדל, אבל זה עדיין מיעוט, והמכה לציונות של המאורעות האלה היא איומה. זאת אומרת, היהודים האלה שחושבים, מנסים להתקבל אל תוך המזרח, חולמים על המזרח. עכשיו אני ניסיתי להוכיח לכם שהם חולמים על המזרח מתוך מרחק, מתוך התנשאות, מתוך תפיסת המזרח בכל זאת כמשהו שונה, זר ואחר, אבל עדיין הם רוצים להיות חלק ממנו, ופתאום הם מרגישים שהם מוקעים מן המזרח, הם מגורשים מן המזרח. ומ-1929 והלאה, יש לנו בעיה אחרת של המזרח והמקום, ואני תמיד מדגיש שהתפיסה הזאת של המזרח האלים, המזרח הרע, גם היא איזושהי פלטפורמה שהוכנה לאנשים, לאומנים האלה על ידי הציור או האומנות המערבית של המאה ה-19. שוב, אנחנו מדברים על האוריינטליזם, וזה בדיוק, זה דוגמה של, אגב, אותו צייר שצייר לפני, שהראיתי לכם את השפחה שבודקים לה את השיניים לפני כן, אבל היו המון צילומים מהסוג הזה. זה תליין או האיש, מדברים על עריפת ראשים, אבל זה התליין של מלך מרוקו, התליין האישי של מלך מרוקו שעורף את הראש של פושע. איפה הוא עושה את זה? לא במקום מוסתר, הוא עושה את זה באולמות המרכזיים של ארמון מלך מרוקו. שזה כיף לראות את זה, זה אולי קורה לנו כשאנחנו רואים, מסתכלים באינטרנט. זאת אומרת, זה אחד הפרדוקסים, זאת אומרת, מצד שני זה היום ונורא, אבל זה הולך, אוהבים להסתכל על זה. אבל התפיסה הזאת של המזרח כאלים, המזרח כמסוכן, היא מלווה את האומנות הצרפתית והאנגלית במשך המאה ה-19, מאז שהיא מכירה את המזרח. אני חושב שאני לעתים קרובות מזכיר את העניין הזה, אבל אדוארד סעיד בספרו אוריינטליזם, ספר שאולי קצת מתחיל להיות מיושן היום, הוא יצא בשנות ה-80, אבל הוא ספר חשוב, ספר מכונן, שמתאר את האופן שבו בני המערב מתארים או תיארו בטקסטים ובמחקרים מדעיים את המזרח, והוא אומר שבעצם בסופו של דבר מדובר כאן באיזושהי תחושת זהות. זאת אומרת, הצרפתים והאנגלים במאה ה-19 רוצים כל כך לחדד את הזהות של עצמם כשייכים לאיזושהי חברה מפותחת מאוד ורציונלית מאוד, שיודעת לשמור, להחזיק את הרגל חזק על היצרים כדי שלא יתפרצו, חברה מפותחת ומדעית וכו' וכו', וכדי שהזהות הזאת תתחדד, אנשים כאלה תמיד צריכים אחרים, צריכים לראות דוגמאות של חברות אחרות, של אנשים אחרים שהם בדיוק ההפך, כדי לחדד את הזהות המיוחדת הזאת שהיא חשובה להם. ואז הנה דוגמה, שם עורפים ראשים ככה. אצלנו זה לא יכול לקרות כי אנחנו מהוגנים. עכשיו, דוגמה אחרת,
של האופן שבו מופיע המזרח באמנות הישראלית בשנות ה-30 כבר, ואגב, שנות ה-30 זה לא רק 1929, במהלך שנות ה-30 זה המרד הערבי הגדול, זאת הרטוב נהרסת ונחרבת ונשרפת, יכולתי להראות דוגמאות של כפרים ערבים שנשרפים, יש מלחמה, מלחמת אזרחים בין הקהילה הערבית לקהילה היהודית במהלך שנות ה-30, שמגיעה לסיעה ב-48 כמובן, אבל בתוך ההוויה הזאת של אימות, יש משפחה שמוציאה לעצמה גלויית שנה טובה, ותראו, בהקשר של המזרח ושל המקום, כמה שהיא, זה שטויות, זה גלויה, אבל כמה שדווקא הדברים, הדברים הכאילו שטותיים האלה, מראים הכל, יש בהם הכל, הכל כלול. תסתכלו, זה שנה אחת אחרי המאורעות, עדיין תחת הטראומה של המפגש האלים הזה בין ערבים ובין יהודים. מצד ימין, תכלה שנה וקילולותיה. השנה מסתיימה, זהו, זה היה, לא יחזור יותר, ולעומת זאת מצד שמאל, שנה חדשה. איך מתואר את השנה הראשונה? זה המזרח. הכל מזרח. אבל איזה מזרח? זה מזרח נכשל, זה הריסות, זה ביצה, זה גמל בודד, זה גדר הרוסה, זה ילדים משחקים בחול, זה לכלוך, זה חורבות. ומזרח זה איזושהי הוויה שלא יודעת לשמור לשמור על העולם. זה עולם נכשל, נחלש, נכשל. מצד שמאל, זה כבר דימוי אחר לגמרי. זה כבר מושב, קיבוץ, מגדל מים, יש מים, יש חריש, עובדים, זורעים, עצים גדלים, זה בדיוק ההפך. תמונת ראי של כאן, אבל אין שם שום סימן של מזרח. יש הפרדה ברורה מאוד. איך אומרים היום? אנחנו כאן, אתם שם. המזרח מצד ימין, המערב מצד שמאל, יש הפרדה של יהודים וערבים, יהודים נהדרים, ערבים לא, זאת אומרת שתפיסת המקומיות, או תפיסת המזרח, או תפיסת, כל התפיסות שאנחנו מדברים עליהן הן כל כך מושפעות מההיסטוריה, מושפעות ממה שקורה. בדיוק, אנחנו מכירים את זה, אנחנו חיים את זה מהמעבר, מימי אוסלו להפך של אחר כך, מבחינת הדימוי של המזרח והקשר למקום. אבל זה גם היה, זה דבר, זה אנושי לחלוטין, אבל התפיסה הזאת בשנת ה-30, בשנות ה-30 היא ההפרדה מובהקת בין לבן ובין שחור, כשהשחור זה המזרח. עכשיו, גם כאן התפיסה של המזרח הנכשל, כמו זאת של המזרח האלים, אנחנו מכירים אותה מהצילום האירופאי של המאה ה-19. הצרפתים נורא אהבו לצלם קבצניות ונכים ומסכנים כדי להראות שהמזרח הוא נכשל. אם אני רואה הרבה צילומים של מזרח נכשל, אני מרגיש כאיש מערב נפלא, מפני שאצלי הכל בסדר. כאן הכל בסדר. זאת אומרת, האמנות הישראלית, התרבות הישראלית, תופסת, קולטת את תמונת המזרח שלה בשנים שבהם יש אימות עם המזרח על בסיס מודל קיים. הנתיחו מציירת את העץ הזית הזה, ותראו כמה שהוא בעצם, הוא כלום, הוא קליפה ריקה, חלולה, ליד גדר של משהו שאולי היה פעם מבנה. זה המזרח של שנות ה-30, מצויר על ידי הנתיחו. לאופולד, וגם כאן אנחנו מכירים ציורים כאלה מהמאה ה-19 בצרפת. ירושלים, צויר על ידי צייר צרפתי, תראו את הנכשלות הזאת, תראו את העמוד שהיה פעם חלק ממקדש או מארמון, והחבר'ה של המזרח מפנים אליו את הגב, והם לא יודעים בכלל שזה שם. הם בוודאי לא יודעים להקים מחדש את המקדש הזה, או את הארמון הזה. זאת אומרת, המזרח כאתר של נכשלות הוא מודל מוכר מהתרבות המערבית. התרבות המערבית חיפשה במזרח דימויים מהסוג הזה כדי לאשש את הזהות המערבית כזהות של ישות שיודעת להפעיל את העולם ולייצר דברים שהם גדולים. לאופולד קרקאואר, ארכיטקט וצייר ואומן, מצייר בלילות את עץ הזית, ותראו איזה מין עץ זית זה. זה קורבן, זה מזכיר את ישו, הוא שוכב, הוא הרוס, הוא שבור, גבייה קטועת איברים אם אתם רוצים. הסמל הגדול של המזרח, אתם זוכרים, נחום גוטמן והגזע שלו שם בציור של האירוטיקה של המזרח, אין פה שום אירוטיקה, זה מוות.
זה ההורדה מהצלב של עץ הזית בעצם. זאת אומרת, המזרח הוא חלש, הוא קורבני, ואותו קרקאוור ששייך לקבוצה של אנשים שרואים כולם בשנות ה-30 את המזרח כרע, לא רק, לא כרע, כמקום קשה. התיאורים, אני זוכר, אני בעצמי קראתי כל כך הרבה ספרי ילדים שמתארים את החמסין בקיץ בארץ ישראל. הקוצים, הדרדרים, העובדה שהאנשים האלה שרצים מצל של עץ לצל אחר של עץ, הקושי של החיים במזרח. וזה מוטיב שמלווה את התרבות הישראלית, אבל אותו קרקאוור הוא ארכיטקט שיוצר מבנים כאלה בסגנון שנקרא הסגנון הבינלאומי המערבי, אנחנו קוראים לזה באוהאוס, אתם בוודאי, כולכם מכירים את זה. קרקאוור עצמו, בימים הוא עושה, הוא בונה בתים מהסוג הזה, ותחשבו על זה. מזרח, אנחנו במזרח. תל אביב, בוודאי, תל אביב של שנות ה-30 וה-40, זה אחד המוזיאונים הגדולים ביותר של בנייה מערבית. הסגנון הבינלאומי, תחשבו על המושג הזה, הבנייה בסגנון הבינלאומי. סגנון בינלאומי אומר, זה לא מזרחי. זה לא מכאן. זה אוניברסלי, זה בינלאומי. אנחנו שייכים לשם בעצם. המזרח מכיר אותנו מתוכו, אנחנו באימות עם המזרח, אוקיי, אנחנו נלך עד הסוף עם המערביות שלנו. והצבע הלבן הוא גם חשוב וסמלי. יש ספר יפה שיצא על הארכיטקטורה של תל אביב, של שרון רוטברד, וזה נקרא עיר שחורה, עיר לבנה, והוא בדיוק מדבר על הלובן האידיאולוגי הזה של הבתים בתל אביב, שהוא לא רק לובן פונקציונלי, הוא לובן אידיאולוגי, זה לבן, כי יש, הבנייה השחורה זה יפו, נקרא לזה כך. הגיבור שבונה את הבתים האלה, נקרא לזה כך, הדמות של הגיבור בשנות ה-30, החלוץ הזה, תראו אותו, הוא אין כאן, וכרזה מפורסמת, יש עשרות ומאות כאלה, כרזות של עבודה, כרזות של מאבק עם הטבע, קרבות של כיבוש הקרקע, אבל יש פה משהו מזרחי. אתם זוכרים? רות והסיגריות שלה, כל מאות ואלפי כרזות משנות ה-20 וה-30, שבכולם מככב המזרח כמותג. ופה יש טרקטור, יש טכנולוגיה, יש, מה זה המושג הזה של מלבישך שמלות בטון ומלט? אנחנו נקבור את הטבע, נקבור את הטבע המזרחי שלך, ארץ, ואנחנו נבנה עלייך בתים לבנים. וזה שנות ה-30. זאת אומרת, הארכיטקטורה והבנייה מהסוג הזה, והבנייה של מבצרי העץ של, שרואים כאן באופק, של חומה ומגדל, מה זה חומה ומגדל? זה תזכרו את הרצל והאינדיאנים. זאת אומרת, זה המבנים האלה, זה המבצרים שמגינים על יישובים מפני ההתקפות של פלסטינים. אנחנו בתוך מלחמה. ובתוך המלחמה מייצרת הערצה וחיזוק ותגבור של המערב. זה נורא חשוב מבחינת המקום. זאת אומרת, המקום הארץ ישראלי הופך להיות למקום של גגות רעפים, של מגדלי מים, מקום מערבי. תסתכלו כמה שהיה הדבר הזה, הכרזה הזאת של יריד המזרח. יריד המזרח זה כביכול, אנחנו עושים יריד מזרחי בתל אביב. אבל תראו את הדימוי. אמנם יש גמל מעופף, אבל תראו מה, איזה קונפליקט או איזה מאבק, לא מאבק, ניצחון בעצם, מייצר הדימוי הזה של יריד המזרח. יש מבנה שהוא לא בית, לא היו גורדי שחקים אז בתל אביב, אבל מבנה גבישי כזה של מערבי לחלוטין, גבוה, חזק, בוודאי שהוא מקרין מערביות, בנייה, עוצמה, רציונליות, והוא פשוט דורס את המבנה הקטן המזרחי, את הקבר שייח החשוך, עם הסברס, הקצת אפל בפנים, אבל קטן, חלש. זה לא שלנו יותר גדול, זה פשוט אנחנו דורסים את ה... עכשיו, הפיצוץ, השינוי, השיא כמובן של הקונפליקט הזה, זה אנחנו מכירים אותו. זאת אומרת, בוודאי, זה 1948. אני מראה את זה מנקודת המבט של הפליטים, מפני שכאן קורה פנומן שהוא
חשוב ומרכזי. אני כילד בשנות ה-50, כנער בשנות ה-60, כמעט שלא ראיתי ערבים. לא ידעתי איך ערבים נראים. ביפו קשה היה להגיע לאזור הערבי, מפני שזה היה השטח הגדול. לכפרים בגליל שהיו תחת, נתונים תחת ממשל צבאי, כמעט שלא לקחו אותנו. לא היה לנו, לא היו לנוער הישראלי מפגשים אמיתיים, כי כבר... מה? איפה גרת? דרום תל אביב. דרום תל אביב. בכל אופן, תחשבו, שפתאום 700 אלף איש נעלמים מהמפה ונשארים בתים ריקים. המזרח הופך להיות למשהו אחר לחלוטין מיום ליום. והמזרח שהופך בעצם לריק או לחסר, או בוודאי לא מאיים, הוא מאוד משמעותי מבחינת תפיסת המקום, ואני חוזר כאן לתחילת הדברים שלי ולתיאור של התחושות המקומיות שלי מול מקום ללא מקומיים. ותחשבו על זה שיש, אני חוזר לדימוי הזה, אבל פתאום נלקטים מתוך המזרח הלא מאיים הזה יותר, כל מיני סמלים של מזרח, זאת אומרת של מקום, כמו הסברס, הצבר. מה יותר מאפיין את הצברים הישראלים, את הצבריות, את הדור החדש שנולד כאן בארץ, מאשר השיח המאוד מאוד מזרחי הזה. אבל זה סוג של סמל שמחוסר שורשים בעצם, את מי שהשורשים האנושיים שלו כבר לא קיימים. כשיש פסיכי צבר, אף אחד לא יודע שהם בעצם גדרות של כפרים שהיו פעם כפרים חיים. סברה, מישהו מכיר את המכונית הנהדרת הזאת, שעשויה כולה מקלקר? והיא נקראת סברה, ויש לה לוגו שם למעלה של צבר, אבל הלוגו הזה הוא שוב, הוא מכאן, אבל זה, נקרא לזה, אני חוזר לצירוף הזה של מקום ללא מקומיים. יפו, פתאום יפו הופכת להיות למקום נחמד של תיירים, של אומנים. ההקרזות של החמם ביפו כבר מוקדמות מאוד, מתחילת שנות ה-60, מסוף שנות ה-50 בעצם. ויש כאן מזרח, כי אי אפשר, החמם קורה ביפו. ובחמם מציגים דן בן אמוץ וחיים חפר, מציגים, אתם בוודאי חלק מכם מכיר, מציגים מצגות, יש אירועים, משתמשים במותג הזה שנקרא המזרח, ותראו איזה מזרח מופיע בקרזות האלה. מזרח פנטסטי כזה של הרון אל רשיד, משהו כזה של נסיכים, וקורה במזרח. אבל אין יותר מזרח אמיתי שאפשר לסמן אותו בסימון של מקום. או השער של ילקוט הכזבים, הספר המכונן הזה של אנשי הפלמ"ח לשעבר. עם המון מזרח בתוכו מבחינת הסיפורים. אבל זה מזרח והקפה והפינג'אן שמתקשר באופן טבעי לגוזמאות, לצ'יזבטים, לשקרים. זה המזרח. הרון אל רשיד, שטויות, צחוקים. מפני שזה, יש איזו הוויה אחרת לגמרי. קחו הסמל הקלאסי של הקפיה. בן גוריון עם הקפיה, אתם יודעים, פלמ"ח, השתמשו בקפיות, גם ישראלים השתמשו בקפיה, אבל רוז'י בן יוסף מאוחר יותר הופכת את הקפיה לסמלה. אפשר לחזור לתמונה הזאת. הבן שלה פה. כן? באמת? איזה יופי, אני נורא נורא אהבתי את האישה הזאת, ממש. היינו חברים טובים מאוד, וזו שמלה נהדרת. למה רצית לראות את זה? לא חשוב, אל תסתבכו עם היסטוריות. כן, שמלת הקפיה של רוז'י בן יוסף, אחד המותגים החשובים, אבל הנה, קפיה שהופכת להיות למשהו שלובשים אותו. מעיל המדבר של לייטסדורף. פיני לייטסדורף, מעיל נפלא, נהדר, משחק על המוטיב של בגדי הבדואים, כל הנושא הזה של המדבר בשנות ה-50 וה-60, תחשבו על זה, מדבר זה המקום היחידי שעוד אפשר לראות ערבים אמיתיים, אבל ערבים טובים שמתגייסים לצבא, בדואים, והעולם הבדואי הזה הוא, ובן גוריון שצועק כל הזמן לכו לנגב, אבל פתאום יש משהו חיובי, אבל משולל בשר,
מקומי, נקרא לזה כך. אבל נורא סקסי. ומעורר בכולם את תחושת המקומיות שאני התחלתי בעצם את המפגש של היום. אני רואה שאני רץ, כן, זה דנציגר, אבל זה, אני רוצה, נורא חשוב, אבל אני לא רוצה יותר מדי לסבך אתכם. ובאותו זמן, המזרח באמת הוא האויב מעבר לגבול. תחשבו על שנות אחרי מלחמת השחרור, שנות ה-50, שנות ה-60, כך אני זוכר את המזרח באמת. הסכנה, הרובה, הליגיונרים, נאצר רודן מצרים, כל מי שרוצה להרוג אותנו שימצא מעבר לגבול. ואז כמובן מה שנשאר כאן זה משחקים במקומיות של כביכול, בעצם כביכול מזרח, אל מול המזרח שנדחף למעבר לגבול. כמובן שזה מקרין גם על התפיסה של המזרחים הערבים, היהודים. פה, שוב, אין לנו זמן לזה, אבל אני לא מדגיש את העניין הזה של סלח שבתי, שהתפיסה של סלח שבתי ושל היהודים המזרחים, היא מבוססת על הפחד הזה הקמאי מהמזרח האמיתי, מהמזרח הערבי. ואני לא... אני אראה את זה בלי לדבר בעצם, מפני שזה לא לגמרי קשור למקומיות, ואחר כך אם יהיה לנו זמן לשוחח ככה בשאלות, אז אני אנסה להוכיח מדוע כל השאלה של המזרח, היהודים המזרחים, לא קשור באמת לשאלה של המקומיות, ולכן אני לא מדבר עליו. נלך הלאה. מה שחשוב לזכור, שנות ה-50, העולם הוויזואלי שלנו, של הישראלים, הוא כזה. זה עולם לבן. זה טניס, וזה אירופה, ודרך הטניס והאירופה מוכרים דברים, כמו סיגריות בעניין הזה, והאומנות שהופכת להיות אומנות מופשטת, ופה יכולתי לדבר שעתיים על הציור הזה של זריצקי, אבל כדאי לזכור שהציור הזה של זריצקי אומר דבר אחד, 1958, הוא אומר, זה כך צריך לצייר. הציור הישראלי או האמנות הישראלית צריכה להיות בשיחה עם האמנות הבינלאומית. היא לא צריכה לבטא שום דבר מקומי. הגמלים הם האויב הגדול של האמנות הישראלית. צריך למחוק את הגמלים מתוך האמנות הישראלית. אין בציור הזה שום דבר שהוא מקומי, ודאי לא מזרחי. אני רוצה, אומר לזריצקי, להציג את היצירות שלי ליד אמנים מאנגליה ובצרפת. לא אכפת לי ממקומיות. מקומי זה רע. יש לוקליזם ואוניברסליזם, ואני בעד אוניברסליזם. זה מובן מאליו בשנים שלכם מלחמת העולם, שכל העולם רוצה ציור מופשט, מפני שהפחד מהייחוד, הפחד מהלאומיות, הלאומיות הביאה את מלחמת העולם השנייה, ואנשים כולם רוצים משהו שיהיה משותף לכולם, להדגיש את המשותף, ואז אומנות מופשטת היא בוודאי כזאת, לא לוקלית, לא המקומי, המקומי רע, מפני שהמקומי מוביל למלחמות. והתפיסה הזאת של זריצקי היא התפיסה שמנצחת בסופו של דבר. כל האומנים הישראלים מציירים כמו זריצקי. אני רץ כדי להגיע בעצם לסיכום שלי. 1967, אני בכוונה קופץ על זה, אבל זה לא המזרח המקומי. מפני שהמזרח שמתואר על ידי, שמתייחסים אליו האומנים אחרי 1967, יכול להיות מזרח כקורבן, כמו אצל מיכה קירשנר. יש תיאורי מזרח, אבל אף אחד מהם לא מקשר בין מזרח למקומיות שמשתוקקים אליה. להפך, אם המזרח כקורבן, אז המזרח הוא מגלם משהו שהוא איננו, שהוא חסר, שהוא כבוי, שאולי צריך לתקן, אבל זה בוודאי לא שייכות. זה בוודאי לא ילידיות, זה בוודאי לא משהו שרוצים אותו. והעולם שלנו בעצם, תחשבו על תל אביב, תל אביב זה זה. תל אביב או ירושלים מורחקת לגמרי מהמזרח. יש לנו קו, יש לנו חומה שמפרידה. זה מעניין לדבר על זה בדיוק היום, אם נוכח מה שקורה בירושלים, אבל הרצון הזה, אנחנו כאן הם שם. המזרח הוא מעבר לקיר הזה, מעבר לחומה הזאת. המזרח הוא מסוכן, אנחנו לא אוהבים את המזרח.
הדימוי הזה שבתקופת המלחמה האחרונה בעזה הפך להיות לוויראלי של החלום הארכיטקטוני הזה, שהמציאו אותו באיזה משרד הארכיטקטים כבדיחה, אבל הוא הפך להיות למשהו שמאוד, מאוד, הפיכת עזה לאי, ואז אפשר ככה לאט לאט לדחוף אותה והיא תיעלם. אבל המזרח כמקום שהוא... זה אפילו לא אומן, זה משרד ארכיטקטים שאני לא... זה... למי? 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 סליחה. מיכה קירשנר? לזה? אז מי? זה מה שאני אומר, זה משרד ארכיטקטים ש... זה. נכון, את צודקת. נכון. תגידי כמה מילים על זה, נכון. את צודקת, נכון, אני מבלבל את זה עם משהו אחר. אבל זה הפך לוויראלי לגמרי נכון, את צודקת. נכון, סליחה. הכפייה, דיברנו על הכפייה. כן, בסדר, אני לא צריך להוסיף ולהדגיש את הדבר הזה. אבל בתוך הקשר כזה, כמובן שהמזרח כמקדם מקומיות, אני חושב שיבוא הרבה זמן עד שהוא יחזור למערכת הדימויים שאנחנו משתמשים בהם. ואני רק לסיום רוצה להראות עוד עבודה אחת, מפני שאתם זוכרים, זריצקי אמר, עזבו, אין גמלים, לא יהיו גמלים, המודרניזם הישראלי צריך למחוק את הגמלים. ופתאום בשנת 2005, של מי זה? גיל שני. גיל שני, אומן ישראלי, צעיר, מודרניסט לחלוטין, מאוד מאוד מודרניסט, מצייר את הציור הזה, וגם ציורים אחרים, ותראו מה יש כאן. מזהים? יש גמלים, יש שני גמלים, נחמדים כאלה, כאן, אתם רואים אותם? קשה לראות אותם. וזה נורא מעניין שפתאום אומנים ציירים גמלים, אבל איזה גמלים הם? מה קורה לציור מהסוג הזה? תסתכלו עליו. לא רואים, את אומרת, את צודקת, לא רואים. נעלמים? לא, הם נעלמים, אבל צריך לעשות עבודה כדי למצוא אותם. לי זה מזכיר תמיד, לכן הדימוי שלי הוא, זה מזכיר לי את החידות האלה בידיעות אחרונות או בכל מיני עיתונים, חידות הילדים האלה, חפש את הגמל, גם פה יש גמל. זאת אומרת, המזרח הופך להיות לחידה. גיל שני יודע שלצייר גמלים זה בעיה בתוך התרבות הישראלית המודרנית, שהמודרניזם הישראלי לא אוהב גמלים. ולכן הוא משחק, הוא רוקד עם הדימוי הזה של הגמלים בצורה מעניינת, הוא מראה אותו, מסווה אותו, מסתיר אותו, מגלה אותו, ומראה אותו בתוך קונטקסט שהוא חמור מאוד, השחור הזה זה די מפחיד. יש כאן תחושה של זפת שמכסה עולם, שאם אתה יושב למטה כל הגלי האבנים האלה יפלו עליך, זה משהו, תחושת קטסטרופה, כמו הרבה אומנים ישראלים שמציירים קטסטרופות היום בשנים האחרונות. אבל הלקיחה של דימוי של מזרח, של התייחסות לכביכול מקום מזרחי כסימון של מקום, תראו מה קורה איתו, הוא מבלבל אותנו לגמרי, הוא מטשטש אותנו, הוא מסווה, ויש הרבה מאוד אומנים, אין הרבה מאוד, אבל יש אומנים שעוסקים בעניין הזה של המשחק הזה עם המזרח, וההוכחה שהמזרח, שהשאלה של המקומיות היא שאלה קשה, בעייתית, ונעשית עוד יותר בעייתית, ואני חושב שהיום השאלה הזאת של האם אנחנו רוצים מקומיות, האם אנחנו מחפשים מקומיות, האם צריך לחפש מקומיות, בוודאי השאלה האם המזרח הוא מקומי, תוך זכירה של העובדה שניסיתי להוכיח אותה היום, שאף פעם לא היה עיסוק במזרח באמנות הישראלית. גם כשחשבנו שבעצם אנחנו מתעסקים במזרח, תמיד הייתה בעייתיות, הייתה בעיה עם התפיסה של המזרח. מההתחלה ולאורך השנים, וכמובן בשנים האחרונות אנחנו מגלים שבעצם, לא יודע, אנחנו לא מכאן, אני יודע שמישהו אמר לי מישהו אמר לי שבשיעור הראשון של גדעון אפרת הוא היה דיכאוני, אני חושב, תראו, יש, אני חשבתי. יכול להיות. יש קטע שפשוט
ישבתי עם אווה אילוז לפני שבוע, והיא הראתה לי מאמר שלה, שהיא כותבת בו משהו כזה, העובדה שיהודים ישראלים חולקים את המרחב המנטלי שלהם בקלות רבה יותר עם יהודים מרוחקים מאשר עם הערבים והנוצרים סביבם, זאת אומרת, עם המזרח האותנטי, הייתי מוסיף, משקפת חולשה בתחום גיבוש תחושת המקומיות, ואולי יותר מזה, התפוררות מנטלית של האומה הישראלית. אם זה לא פסימי, אז מה אני אגיד? אבל זה מה שרציתי להגיד לכם. הגעתי בדיוק לדקה האחרונה. יש שאלות, בכיף.